לקחתי את האייפון שלו, הוא אצלי בחיים משחק במחשב. אני מכירים במשחק הזה, סקירי מייז שמובילים. אתה לא מצחיק, הוא יבוא לפה, אני אתן לו לשחק בזה, אפשר וזה, ואז הוא ייבהל ויתפחלץ. אור! בוא שנייה! בוא, משהו פה, משחק מגניב. משהו בסדר? מה? אני פה במיטה, זה משהו דחוף? מה? לא, כן, כאילו, לא, זה משחק, בוא תשחק, נו. מה צריך לעשות? זה כזה משחק שמבוך, ככה זה שלב אחד, אסור לך לגעת בשחור, ואתה צריך להגיע לאדום. יפה, ככה תשחק. Bye bye.